אהרון הכהן היה אוהב שלום, לא כמונו אוהב שלום, כן, אוהבים שלום. מה אתה עושה בשביל השלום? ספר לי. רודף שלום! לא מספיק לאהוב, צריך לרדוף ולהשיג אותו. אוהב את הבריות ומקרבן לתורה, כן, זה אהרון הכהן. זו הייתה מידתו של הענק הזה. הדיבור שלו היה בכבוד והערכה לכל אדם, וכבר סיפרתי לכם שאהרון הכהן היה הולך ברחוב, ותראו לה צריכים לזה לראות את אהרון הכהן ברחוב, זה להתעלף, זה משרת השם, זה משיח השם, זה אין דברים כאלה. היה רואה את אהרון הכהן ברחוב, היה עובר רואה אנשים ברחוב. אהרון הכהן רואה יהודי שחטא. אהרון הכהן יכול לראות יהודי שחטא. אתם יודעים מה היה אומר לו? שלום עליך רבי יהודי, מה שלומך? איזה צדיק אתה. ההוא היה ישר מתבלבל, איזה צדיק, איזה מזל שהוא לא קולט את העבירות שלי. למחרת היה מפחד לעשות עבירה, אמר עוד פעם יפגוש אותי אהרון, יגיד לי שלום, בושה, לא חוטא. אומר המדרש, היה רואה אהרון הכהן, שמע על שתי אנשים שרבו ביניהם. לא, לא, לא כמו בדור שלנו, מה הם רבו? על מה הם רבו? הוא הולך להוא. טוב מאוד, טוב מאוד, תקרא את זה, אבא שלו זה. לא, לא, טמבל, מה אתה עושה, מה אתה עושה? עושה ריב? משלח מדנים בין אחים, לא תמוש רעה מביתו? במקום שתכבה את השריפה, אתה מדליק אותה? היה אהרון הכהן משקר, משקר! רבותיי, אהרון הכהן היה משקר! איך אתה מדבר, הרב? אהרון הכהן היה משקר, והשקר הזה היה מצווה גדולה. מותר לשקר מפני דרכי שלום. אתה יודע מה הוא היה עושה? בא לרובן, רובן, אל תשאל, פגשתי את שמעון, סיפר לי שרבתם, רבתם נכון? כן. אתה לא מבין איך הוא בוכה, הוא בוכה, הוא לא יודע מה לעשות, הוא מבקש ממך בחילה, הוא לא יודע איך לעשות את זה, הוא מתבייש ממך. מהר הולך לשמעון? שמעון. הוא לא פגש את רובן ולא אמר לו כלום. שמעון פגשתי את רובן, אל תשאל, בוכה, דם. הוא רוצה להיפגש אתך, הוא לא יודע, הוא לא יודע איך לגשת אליך, תעשה טובה, יאללה, לך, לך, הוא מחכה, הוא מת. הם נפגשים ברחוב, אומר המדרש, הם נופלים אחד על כתפיו של השני, מתחבקים ומתנשקים, וכל אחד מבקש, אוי אחי, מחילה, ואומר, מה פתאום, אני מבקש מחילה, אומר, מה פתאום, אני מחילה, אני מחילה, אני מחילה, חופרים מחילה, מכניסים את שתיהם. אתם מבינים על מה אני מדבר? פתאום! טוב, זה כל האדם.